שלום, כאן דוקטור רפי רומנו. היום במסגרת סרטוני ההדרכה שלנו אנחנו רוצים לתת לכם הסברים לגבי טיפול בקשתיות שקופות. טיפול בקשתיות שקופות, הכוונה לסדרה של קשתיות. שמורכבת על גבי השיניים, שקופה לגמרי, כאשר המטרה היא להזיז את השיניים כמעט בכל סוג, <coughs> סוגי ליקויי הסגר הקיימים. אצלנו במרפאה אנחנו משתמשים בקשתיות שקופות מסוג אינוויזיליין. אינוויזיליין זו חברה שקיימת משנת 1999 עם ניסיון אדיר בתזוזות שיניים עם קשתיות שקופות. לא ניכנס פה להיבטים מסחריים, ישנם הרבה מאוד היום שיטות, כולל חברות תוצרת הארץ שמציעות כל מיני פתרונות לגבי קשתיות שקופות. ברמה העקרונית, הקשתית מפעילה כוח על השן והיא לא שונה מכל סמך אורתודונטי, מכל פלטה, הכוח מזיז את השן. בעניין הזה אין שוני בין שיטה אחת לשנייה. ההבדל הוא שככל... שהאפשרויות התכנון הטיפול הממוחשבות מתוחכמות יותר, ככל שיש שליטה יותר גדולה של הרופא לגבי קצב התזוזה, צורת התזוזה, ככל שהידע האורתודונטי שיש לנו נמצא ויכול להיות מוכנס לתוך אותה קשתית, ככה התוצאה תהיה טובה יותר, ככה הדיוק יהיה גדול יותר. חשוב מאוד להסביר ש... עשרה רופאים שוני, שונים ייתנו לאותו מטופל עם אותה בעיה עשר תוכניות שונות עם אותו שיטת טיפול. אין פה מצב שבו אנחנו לוקחים מידע ומישהו בצד השני מכין עבורנו את תוכנית הטיפול, אלא אנחנו לוקחים מידע, שולחים את כל ההוראות ואת כל הידע האורתודונטי שלנו לטכנאי, מדובר בדרך כלל בטכנאי מחשבים, לא ב, בישות רפואית. הטכנאי מחשבים מתרגם את כל ההוראות שלנו לכדי תכנון ממוחשב, שבעקבותיו אנחנו מכינים סדרת קשתיות. הסדרת הקשתיות בעצם מקדמת את המטופל פלטה אחרי פלטה או קשתית אחרי קשתית לאורך הטיפול, כאשר בכל פעם השיניים זזות בכל קשתית לפי התכנון שיועד להם על ידי הרופא. בין אם לכיוונים אה, אה, רצויים, כביכול על ידי המטופל, לא תמיד זה נמצא בצורה כזאת, כי לעיתים אם שיניים הן מאוד צפופות, הרופא מעדיף קודם כל לפרוס אותם על גבי מעגל גדול ואז להכניס אותם פנימה. חשוב מאוד לקבל מהרופא הסבר על מה צפוי לנו במהלך הטיפול. שיטת הטיפול כוללת קשתית המורכבת בפה לפחות 22 שעות ביממה. מה הכוונה לפחות 22 שעות ביממה? צריך לשנות את התקליט בראש של פלטה נשלפת. היתרון בטיפול הזה שהפלטה הזאת נמצאת 24 שעות למעשה בפה. אם נוריד את שעות האכילה, נוריד את שעות אירוע מיוחד, מנוחה, צחצוח, אנחנו בדרך כלל מגיעים ל-22 שעות. האם זה עד כדי כך קריטי עם יום מסוים? לא הצלחנו להגיע ל-22 שעות, אם יום אחד היינו חולים, אה, לנשים לעיתים בהיריון יש בחילה, קשה להן בתקופות מסוימות לשים את הפלטה, צריך כל מקרה לדאוג לגופו. לעיתים ניתן על ידי טיפה הארכת הזמן של כל קשתית להוריד מספר שעות, לעיתים ניתן לפצות על ידי אה, תוספת יום או יומיים, לעיתים ניתן לרדת לקשתית. אחורית יותר, קשתית ישנה יותר, על מנת לפצות על תנועות שיניים שלא קרו בגלל שלא הרכבנו את כל השעות. קשה לתת מרשם לגבי כל מטופל. מאוד מאוד חשוב להבין שהשיטה הזאת היא לא שגר ושלח. זה לא נותנים סדרה של קשתיות ומתראים עם המטופל בסוף הטיפול. זה טיפול לכל דבר שמצריך מעקב מאוד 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 צמוד. היתרון הגדול בעובדה שהפלטה הזאת נשלפת, זה היכולת לאכול ללא סמכים, היכולת לנקות את השיניים בצורה מאוד טובה במהלך הטיפול, ובנוסף, יש יתרון מאוד אסתטי שהפלטה היא שקופה וכמעט ובלתי נראית. להגיד שלא יהיו אנשים שישימו לב שיש לכם פלטה שקופה, זה יהיה לא נכון להגיד. בשביל זה קיים גם האורתודונטיה הפנימית שנותנת פתרון אסתטי. טוב יותר או, או קפדני יותר, אבל לרוב האנשים הפלטה השקופה, יתרונותיה עולות על חסרונותיה האסתטיים הקטנים. לגבי ההסתגלות, צריך לזכור שקשתיות שקופות אינן שונות מכל טיפול אורתודונטי. כאשר אנחנו מפעילים כוח על השיניים, השיניים הן מעט כואבות, מעט באי-נוחות. בדרך כלל, עם הקשתיות, אנחנו נרגיש את הלחץ והכאב דווקא כאשר אנחנו מורידים את הפלטה ולא כאשר אנחנו שמים אותה. הסיבה היא שאין מה שיחזיק את השן שנמצאת כרגע בתהליך של תזוזה ולעיתים היא אפילו מעט ניידת. הדבר הזה הוא מאוד אופייני, מאוד שכיח. עם סייגים, כאשר הניידות היא גדולה מדי, הכאב גדול מדי, תמיד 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 כדאי להטריד אותנו במרכאות, להתייעץ עם המרפאה ולראות האם הדבר הוא... תקין וסביר. Uh, המעבר מפלטה לפלטה לא נעשה לפי הגעה לתאריך מסוים. יש דרכים לבקר את התקדמות התוצאה. הפלטה אמורה להיות מותאמת לשיניים כמו כפפה. הפלטה אמורה לשבת יפה ומדויק כאשר בתום שבועיים או שלושה של uh, הרופא הדריך את המטופל להרכיב את הקשתית אנחנו צריכים לראות שהפלטה התיישבה הרבה יותר טוב מאשר הייתה בתחילת התקופה. זה אומר שהתנועה שיועדה לאותה קשתית אכן קרתה. אם היא לא קורית והפלטה מתחילה להתרחק מהשיניים והפלטה כבר לא יושבת כמו כפפה בחלק מהשיניים או בכולן, מיד, מיד מיד לעצור, להתקשר למרפאה, ובהתאם לזה אנחנו נחליט מה לעשות, האם יש צורך לחזור אחורה לקשתיות קודמות. מהמשפט הזה תוכלו להבין את המשפט הבא. כדאי לשמור את כל הקשתיות מתחילת הטיפול ועד סופו. תשאלו, הגעתי לפלטה מספר 32, מה השימוש שיש לי בפלטה מספר 1? רק השבוע הייתה אצלי מטופלת, המטופלת הזאת טופלה לפני שמונה שנים, בהצלחה מרובה. בסיום הטיפול לא הרכיבה את אמצעי השימור ש... חייבים להרכיב בסוף טיפול אורתודונטי, בין אם זה חוט קיבוע, פלטה ניידת, ביקורות, לא הגיע לביקורות במהלך שמונה שנים. הגיע למרפאה, חלק גדול מהתוצאה האורתודונטית היפה הלך לאיבוד. לקחנו את כל סרט הפלטות שהיא שמרה גם אחרי שבע-שמונה שנים, מצאנו את הפלטה שהתאימה הכי טוב לשיניים במצבה הנוכחי, והיא למעשה יכלה לחזור לטיפול ללא שום עלות. ללא שום אה, אה, קושי גדול, כיוון שהיא רגילה לטיפול ותוך זמן מה תחזור חזרה לאותה תוצאה יפה שהייתה לה בסיום הטיפול. כדאי לשמור על זה דקי ובמקום שתדעו להגיע אליו. לגבי ניקיון הקשתיות, ניקיון השיניים וניקיון החניכיים, אין הבדל בין מטופל עם קשתיות או בלי קשתיות, כיוון שהקשתיות האלה הן ניתנות להסרה. זאת אומרת, יש להקפיד מאוד על ניקוי יסודי, שימוש בכל העזרים, אם זה חוד דנטלי, קיסמים וכולי, כפי שצריך כל בן אדם, עם סייג אחד. אנחנו נמצאים במהלך ביולוגי של שיניים זזות. כאשר שיניים זזות, הן חייבות לזוז בתוך סביבה בריאה, סביבה טובה. לצערנו הרב, כמעט כל האנשים בעולם אינם מצחצחים ואינם מנקים ברמת הניקיון המקסימלית הדרושה. לכן מומלץ במהלך אישור השיניים לבוא כל שמונה שבועות לניקוי יסודי אצל השיננית, ובמידת הצורך אנחנו מגבירים את הקצב של הניקוי המקצועי על ידי השיננית, או מעריכים אותו. המקרה השוני הוא אינדיבידואלי, תלוי כמובן גם ברופא החניכיים שתמיד תמיד מלווה את הטיפול אצל כל מבוגר מעל גיל 20. אנחנו שולחים לרופא החניכיים שנותן הוראות ניקוי, שמירה ומעקב. שאנחנו חייבים לעקוב אחריהם ולשמור עליהם על מנת שהטיפול יהיה ללא נזקים ובצורה בריאה וטובה. עזרות ראשונות, אחת הבעיות הנפוצות בקשתיות שקופות היא פינות חדות בקשתית שדוקרות ומגרות את החלק הפנימי של השפה או הלחי. ניתן בצורה עדינה עם פצירה של ציפורניים, טיפה לשייף את החלק שחד. צריך לזכור שכל המכונות האלה, כל הקשתיות האלה מוכנות על ידי מכונות אוטומטיות שמכינות קרוב למיליון קשתיות בשנה ולכן לעיתים יש פגם בייצור. לעיתים יש קרע כתוצאה מההורדה של הפלטה, קרע באיזשהו מקום. צריך תמיד תמיד לדווח למרפאה. הקרע הזה לעיתים מרחיב את הפלטה ולא נותן לפלטה את הכוח שהיא תוכננה אליו ובנוסף Uh, uh, עלול לגרות את החניכיים. Uh, הקשתיות אמורות להיות מאוד מאוד אסתטיות, הן לא אמורות להיראות במרחק של למעלה מ-30 סנטימטר. אם הקשתית נראית בכל זאת, יש לבדוק למה. לעיתים אכילה של דברים שיש בהם חומרי צבע, לעיתים שתייה של קפה, יין וכולי. ההוראות אומרות שאין צורך לאכול uh, דברים שצובעים. בפועל, כל בן אדם צריך להתקדם בצורה שהוא מרגיש ובצורה שנוח לו. יש אנשים שמנשנשים כל היום, ולכן קשה להם מאוד להכניס ולהוציא ולהכניס ולהוציא, ואין מגבלה טכנית לאכול או מגבלה רפואית לאכול עם הקשתיות. זה לא פוגע בקשתית, זה לא גורם לנזק, רק א', זה פחות נעים לאכול עם פלסטיק בפה. וב' זה עלול לגרום לצביעה. אז אם זה קרה, והקשתית נצבעה, אז בפלטה הבאה שהחלפת אחרי שבועיים, אתה יודע שאתה את דבר האוכל הזה פחות תאכל. כנ"ל, דרך אגב, לגבי עישון, הוראות היצרן אומרות שלא מומלץ לעשן עם הפלטות. לצערי הרב, אנשים רבים עדיין מעשנים, ומעשנים לעיתים כמות די גדולה של סיגריות במהלך היום. הניסיון מהמטופלים שלי מראה שלא קרה שום דבר מעישון עם הפלטות, עם הקשתיות. חוץ מלעיתים לגרום לפלטה להיות טיפה עכורה וטיפה מקבלת גוון קצת חום, אבל כשזה מונח על שיניים שכנראה הן בעצמן לא נקיות מי יודע מה בגלל העישון, זה לא כל כך מפריע. חשוב מאוד לעקוב אחרי קצב ההתקדמות. לעיתים אני נותן למטופל 5-6 פלטות, אני כמעט תמיד בכל ביקורת מקפיד לפתוח את הסרטון. של התכנון הטיפול, לעקוב האם המצב בפה מתאים למצב במחשב ומתאים לציפיות שלנו מכל תזוזה שאמורה לקרות. לעתים אנחנו רואים שיפור מאוד גדול באזור מסוים, אבל הפלטה מתחילה להתרחק מאזור אחר והמצב במחשב נראה הרבה יותר טוב מאשר המצב בפה, ולכן חשוב מאוד לעדכן כל הזמן גם את הרופא, גם את השיננית, על כל שאלה שיש לנו. בסיום הטיפול, סיום הטיפול עם קשתיות שקופות אינו שונה מכל טיפול אורתודונטי. צריך לזכור שיש הבדל מאוד גדול בין הצורך לשמור מבחינה ביולוגית על השן שזזה, בדרך כלל כעבור שנה כל הסיבים מסביב לשן כבר בנו את עצמם מחדש, ולכן באופן תיאורטי אין צורך יותר בשום אמצעי קיבוע. באופן מעשי רוב האנשים שמטופלים בגילאים 20, 30, 15, 40, רוצים גם בגיל 70 לחייך עם שיניים ישרות שלא זזו. המציאות היא לא כזאת, שיניים ממשיכות לזוז ולעבוד ולעמוד בכוחות גם למי שלא עבר אישור שיניים. לכן מי שהשקיע את זמנו וכספו בלהביא את השיניים למצב חדש, חייב לקבל ייעוץ מה מהאורתודונט, איזה אמצעי שימור עליו להרכיב. ומה תדירות הביקורות במרפאה? תדירות הביקורות נקבעת לא בצורה שרירותית, אלא אינדיבידואלית לכל מטופל ומטופל. ביקורות אצל שיננית אנחנו כבר דיברנו, אני רוצה לאחל לכולכם בהצלחה. בכל שאלה ניתן לפנות למרפאה או באתר האינטרנט שלנו, או בדף הפייסבוק, או באימייל, או כמובן בטלפון, כמעט בכל ימות השבוע. תודה רבה ובהצלחה.